יש שחקנים ששיחקו בארץ ופנינו אליהם ולא רוצים לחזור והם במצוקה. כל הכבוד לו שהוא בא. חד משמעית, אני איתך. באיזו מסירה של ברטימור, של תומר גינת לברטימור. שחקן שעבר בלא מעט קבוצות באירופה, כולל ביורו קאפ, ועכשיו יופי של אסיסט של גינת. פיק אנד רול עם אלכסנדר. וייב. קצת תורח לו, חוזר אליו, קאמינגס עם ההטייה, תומר גינת עם השלשה, תומר גינת! לא יסיים. נקודות ובנקודות, אבל כשצריך, מיישר את הכתפיים, רק רשת. כן, תומר גינת עם 56% לפני המשחק הזה בליגה ל-3, הוא יודע לקלוע משם. אם אני לא טועה זה 2-1-2, כן, אבל גם זה, בסוף כל ההגנות האלה עוברות לאישית, אתה צריך לשמור. ומה יוצא מזה? מה יוצא מזה אם ברטימור מגיע ללאב כמו בחימום? להגיע לכאן בצהריים, סימי, ואני זה אותן שעות פחות או יותר. למרות שהוא ישן יותר. תומר גינת, מחול לשמונה. נכון, ודבר מוביל לדבר, כי השלשה הזאת מכריחה את השחקנים לאכול את ההטייה. מתקרבים אל ההטייה הזו. הסתדר לך עם המספרים. כן, הנה יהיה עוד אסיסט גם בהתקפה הזאת. תראה את מדפורד מגינת. תקשיב, זה מתקן חיל האוויר. אבל אז באו לחיפה, לחיפה שניצחה את ירושלים, והיינו בטוחים שהיא במומנטום, ודפקו הצגה חולוניה. שוב, תומר גינת על הרבי, וגינת עם השתיים. הוציא גם מהרבי את העבירה הראשונה. עכשיו הוא יצא באיזה מיני קרל, משיג על הביתרון. זו לא הגנה שאנחנו מצפים מהרבי. זה שחקן עם האתלטיות שלו, חייב לסגור את המעלה. זו רג'ו אמיליה שניצחה את וילטוס בולוניה השבוע. שוב תומר גינת. איזה מצ'אפ בחרנו, איזה מצ'אפ, שחקו! צפוף שם את זה לצרפתית. יש לך לכישרון. אפרופו כישרון, תומר גינת עונה על ההגדרה, חוטף עכשיו, קצת מסתבך, אבל מגיע לקרזן, שם את השתיים והולך אל הקו, ומקפיץ פה את כל הקהל על הרגליים. אבל הוא פה לוקח 3-4 זריקות, לא לעניין. ווילס עכשיו, 1-1, ווילס. אפשר לעצור אותו בלח. שטומל באון בא למחצית הראשונה, אבל כמו שאנחנו מכירים את זה הרבה פעמים במשחקים שלו, הוא... אין לו את היתרון הפיזי, אבל אולי את האתלטי כן, בלי הפיניש. תומר גינת! זה מה שנקרא לעשות תומר גינת. ריבאונד התקפה, בלי לנטר יותר מדי. קודם כל, לינץ' הוא החוסם הכי טוב בליגה, וראית שקשה לאור להסתדר. קל שם בצור תובל, שעמד על קו הבסיס, על קו החוץ. גינת, אמא שכנזי, זה קל מאוד עבור תומר גינת. קל מדי. גול, עמד סמגש, שפול די מחפש נקודות ראשונות, גם שלושה מן האמת, אנחנו דקה, זה לא בהתמודדות, והנה, ככה עושים נקודות בקלות. רק פלג משדר עסקים כרגיל אומר לשחקנים בהתקפה, אני רוצה הרבה יותר תנועה של הכדור, אם יש לכם זריקה פנויה, תיקחו אותה, אם יש לכם אופציה לחדור לסל, תעשו את זה. כמעט חוטף את זה מקולום, אבל הכדור אצל מנפורד, משתמש באלכסנדר, שם את מקולום על הגב, גינת, מקפיץ את האיש שלו בשביל לחדור, תומר גינת, אין תנועה. זאת לא יוצאות מזה, כדור אצל אלכסנדר, בוא נראה את הפועל תל אביב עושה משהו מהיר וטוב, או זה. כל מיני שחקנים שאנחנו מכירים גם מהליגה שלנו, מיילזים למיניהם, איזה יופי. גבוה לגבוה, ועוד פעם גבוה לעוד גבוה, זה אותם שני גבוהים, כן? הוא זוכה בכדור החוזר דרך אלכסנדר. מנפורד מתחת לסל, יופי תומר גינת, והנה. אלכסנדר מתגלגל גינת, מטר מחוץ לקשת, תומר גינת מפויש. יכול להעיץ את זה למעלה לסנין, בא מנפורד ופשוט לוקח לו איזה משחק בלגן, תשמע, גינת! בסוף שם את השתיים, עם הפאול, יש לו כבר 12 נקודות, עם ברטימור, זהו אלכסנדר. יופי של חסימה וסיבוב של גינת. הנה ברטימור גם מראה את החסימה וגם נועל את האיש שלו, בדיוק פה את אומן. שמבטר על המהלך, מסירה מצוינת פנימה. סטיבן, צמול הולנד, כדור בורח לו אחרי שתומר גינת מכניס שם יד וחוטא, וגינת גם מתוגמל עם הטנק, זורק שם מבט לססל. ולייצר איזשהו שבר בהגנה, אז הוא מנסה למצוא מעליה, וזה נגמר כך. בני צריך למהר, כי יש לו עוד 3 שניות, 2 שניות, שנייה אחרונה, דסטיאנס, מרים את הזריקה בזמן, ושם את הפועל תל אביב ביתרון, בסיום רבע. אתה יודע, אחד הדברים, אתה צריך את המוסר לשחקן שהוא ייצור איתך קשר עין, לא היה כזה. פה יש הרבה קשר עין, עם האסיסט הזה של תומר גינת לג'לן אורד, אנד וואן,
בורח לצד השני מול מנפורד, יכול לקחת אותו עם הגב, אבל רוצה פיק אנד רול. עכשיו נותן כדור ענק, וזו מסירה של תומר גינת. מה קורה לבינגהאם? הכניס. אימא לגינת, שמחליק יפה לסל. מוציא עבר המיגור לאביב ועושה שתי נקודות. חישוב נכון של העוצמה, קודם כל יציאה מהמקום, מסירה טובה של אניס, סיום יפה. שש נקודות, טוב. נשחרר את בייקמון לזריקה, מול הולנד. בייקמון הולך שמאלה, נותן לסטיבנס מתחת הסל, סטיבנס כיוון אחד, הפעם הכדור בורח לו, יהיה אצל תומר גינת. אניס ראה את מנפורד, ויתר, מעדיף את החתירה ומניח שתיים יפות מאוד. אין שריקה. ארבע שניות להתקפה, גינת צריך להסדר מול סטיבנס. שם את זה עם הלוח, תומר גינת מסמן לאוהדים. הבדל גדול בין המהלך האחרון של טיילר אניס עם כל הדחיפות. אז בוא, הרבה מאוד מגע, כולל במהלך האחרון, אני לא אומר צריך לשרוק פה פאול, לא חייב. בתוך הצבע, נסה לשחות עבירה ולא מצליח, והנה עוד מתפרדת בצד השני, ועוד נקודות קלות. גינת עכשיו כבר נועד, וצורח החוריד. עם אותו מספר של עיבודים כמו נקודות, שלושה עיבודי כדור, ואם קריית אתא תמשיך בקצב הזה שאגב היה לה גם במשחק השני, היא תהיה בבעיה. רוצה אולי עוד אחת, שוב מול סטיבנס, גינת לסוף שעון, עוד מתחת לזן בזמן, עם הפאוס, עם ההליכה לקרוב. גינת עם הפלסטר על הסנטר, לא יכול לבזור, בקושי יכול להשתלט על הכדור, אבל יוצא לו הכי טוב שיכול להיות. וזה מה שמכבי עושה. חמש דקות ורבע להפסקה, יש לה פלוס חמש. הנה גינת מול קולסון שנכנס, עובר אותו, מגיע לקרסל, סוחט גם את הפאול. תומר גינת הגיע, יש לה משחק הזה. טמפר או אנדני הוא בו, סוגר בכיוון הלא נכון. עכשיו הוא מחכה לאיזושהי עזרה שתבוא, אבל...